חי כהן ולידור דיין. אז הרבה מאוד זמן אתם ביקשתם ממני אימון משקל גוף למתחילים. אתם הולכים לקבל את זה היום, ושני דברים לפני שאנחנו מתחילים. אחד, יש לנו את לידור דיין היום, מאמן שלוקח אנשים שנראים סמרטוט ועושה אותם סקסים וחטובים. ודבר שני, כדי לעשות אימון גוף עם משקל גוף למתחילים שהוא אפקטיבי, צריך להבין שאנחנו לא יכולים לעשות רק כתפיים או רק ידיים או רק גב. אנחנו צריכים להפעיל את כל הגוף. זה אימון שצריך עצימות שהיא נוגעת בכל תרגיל ובכל איבר בגוף, בכל שריר בגוף. אנחנו לא יכולים לעשות חלק מהגוף. אז בגלל זה אנחנו נעשה תרגיל אחד לכל איבר בגוף היום, כדי שהאימון יהיה אפקטיבי וכדי שהוא יגרה מספיק את השרירים שלך כדי שהם יוכלו לגדול. אנחנו נעשה תרגילים שהם נורא בייסיק, זה אימון שהוא למתחילים מלבד, זה לא אימון למתקדמים, ואני יודע שהרבה מכם רציתם אותו, אתם הולכים לקבל אותו. הוא סופר אפקטיבי למי שעדיין לא מתאמן, או שמתאמן בבית, או שמחפש איזה תוכנית שתעשה לו סדר בבלגן. אנחנו הולכים להראות לכם בדיוק מה לעשות. לידור יהיה העוזר שלי היום, ולידור יש לו מספיק תוצאות על עצמו כדי שאתם תוכלו לראות גם את השרירים שלו עובדים כמו שצריך ואיזה שרירים עובדים בכל תרגיל. התוכנית הזאת היא לשלוש פעמים בשבוע, לא יותר מזה. אחרי שאתם עושים את התוכנית הזאת שלוש פעמים בשבוע בעקביות, אתם כבר תצטרכו לעבור לרמה אחרת. אם אתם מחפשים באמת אימון לגוף או אימון אפקטיבי לגוף גם בשלוש פעמים בשבוע, יש לנו עוד רמות קשות, רמות קושי נוספות שיאתגרו את השרירים שלכם יותר. מתחת לסרטון אני אשים לינק, תוכלו להירשם אליה. זה תוכנית שממש מאתגר לך את הגוף, כי אם אתה נשאר על כל רמה לאורך זמן, הגוף שלך כבר מתרגל ולא גדל, ויכול להיות שזאת הסיבה שבגללה אתה תקוע. אז בואו נתחיל, אנחנו נתחיל מהתרגיל הראשון עד התרגיל האחרון, קדימה.